שלום, אתם מצטרפים אלינו לעוד סקירה ופתיחת קופסה של קומבינטור, והפעם הסמסונג וייברנט של T-Mobile. אז זהו הוייברנט, הוא מגיע ארוז באריזת פלסטיק. באריזה אנחנו מקבלים אוזניות 3.5 מילימטר עם חיבור סטנדרטי, מתן קיר וכבל USB. בנוסף, בחבילה יש גם מכסה ספייר. ביחד עם הניירת. זהו הוייברנט, מכשיר אנדרואיד החדש של T-Mobile, גרסת אנדרואיד 2.1 אקלר. בניגוד לקפטיבייט, הוייברנט מאוד דומה ל-i9000. המכשיר עשוי ברובו מפלסטיק, יש לו מסגרת כרום מסביב למסך, ובחלקו התחתון יש את ארבעת הכפתורים הרגילים של אנדרואיד. פתיחת תפריט, חזרה לדף הראשי, חזרה אחורה, וחיפוש. הממדים שלו הם 122.4 מילימטרים אורך, 64.5 מילימטרים רוחב ו-9.9 מילימטרים עובי. המשקל שלו הוא 177.9 גרם. למכשיר יש את ממשק הטאצ'וויז של סמסונג שגורם לו לראות כמו האייפון. למכשיר יש 7 מסכי בית, אפשר להוריד אם יש מיותרים. המכשיר בא גם עם הסרט אבטאר, בואו נצפה בקטע קצר. עכשיו אנחנו עוברים לנגן המוזיקה. כמו שאתם רואים, במצב הרוחבי אפשר לבחור שירים כמו בקובר פלואו של האייפון. וכפי ששומעים, לוייברנט יש רמקול חזק. ונעבור לדפדפן. כפי שאתם רואים, הוספנו תמיכה מלאה בעברית. המכשיר תומך בפינץ' טו זום וטאפ טו זום. ונעבור לאנשי הקשר. הרשימה הזאת מסודרת בסדר אלפביתי. אפליקציית ה-SMS'ים מציגה אותם בצורה של טרדים. נוח, קל ופשוט לכתוב SMS'ים. כאן למעלה אתם יכולים לראות ווידג'ט אשר מציג לנו את הקישוריות, Wi-Fi, Bluetooth ו-GPS, סינכרון, מצב תאורה, שעה ואת המקום הפנוי במכשיר. זוהי אפליקציית הפייסבוק. כאן אפשר לקרוא את החדשות, לראות את הפרופיל, רשימת חברים, תמונות ועוד. ונעבור לגלריית התמונות. ולבסוף המצלמה. למצלמה יש מצבי צילום, מספר מצבי צילום, צילום יחיד, צילום פנורמי ועוד. נעבור לוידאו. מצלמת הוידאו מצלמת 720p HD. לסיכום,
זהו בהחלט אחד מכשירי אנדרואיד המובילים היום בשוק הסלולריים, הן בהיבטי החומרה שלו והן בחוויית השימוש בו, הודות לממשק המעוצב של סמסונג. המעבד, במהירות שעון של 1 ג'יגהרץ, מצליח להריץ את כל האפליקציות של מערכת ההפעלה בצורה חלקה וללא קושי נראה לעין. בנוסף, כאשר הגיע השדרוג המיוחל לגרסת האנדרואיד 2.2, המערכת תפעל אף מהר יותר. עיצוב המכשיר משווה לו מראה מיוחד, עסקי ונקי, שמרגיש כי החומרים ממנו בלוי איכותיים. המסך פשוט נפלא, טכנולוגית האמולד, הסופר אמולד של סמסונג, מאפשרת חוויה צפייה בסרטים ובתמונות במלוא הדרן, עם יחס ניגודיות גבוה וצבעים חיים. יתרון ענק של הוויברנט הוא המחיר הנמוך יחסית, כאשר מחירו בארצות הברית עומד על $200 עם התחייבות ברשת T-Mobile וכ-$550 ללא התחייבות, כ-$200 פחות מהאייפון 4. המכשיר מיועד לכל חובבי הגאדג'טים, כמו גם אנשי עסקים שצריכים להיות מחוברים בכל מקום ובכל זמן. תודה שהייתם איתנו בעוד סקירה ופתיחת קופסה של קומבינטור על הסמסונג וויברנט, נתראה בסקירה הבאה.